טוב, תמשיכי. לאן הלך? פתאום הלך טק. עולה הזו. יש האוכל? מה נשים לאוכל? אוי, התחת שלה, איזה גס. איזה כולה לא בתחת. זה ממש גס. זה ממש גס. זה רצפורמה של חתולים. איך, תחת של חתול. אוי, כן. שלום. איזה יפה. את מריחה את המצלמה? יש לריחות מעניינים? אני מריחה את החוט הזה. כן, ממש מריחה את המצלמה. צריך להגיד, I don't want you to picture me. רגע, אתה מצלם את הוידאו? כן, עכשיו הכל בוידאו. איזה מצלמת, כן, את חתונה מפולה. אוי, מריחה. היא צריכה להריח. שיטה. אתה צריך לצלם אותה. שתסתובב. צד שני. אבל היא הרבה יותר יפה. תראה לכאן. כן, את יפה. פידי, מה מצליחה? איפה עבודה שלה? עבודה שלה. מה רוצה? לא מעניין אותה. אוי, איזה יופי. רוצה פינוקים? פיצ'קה. כן, את רוצה פינוקים. יפה. יפה. כן? יו. תשמעו אותי הרבה צורחת בסופים. נותנת לי ביסי. ביסי למזכרת? גם עושה לי סרטן למזכרת. רואה פה? איפה? רגע, הנה. כן. ראית את הסרטן למזכרת? אתה עדיין מצלם? זה יהיה נורא ארוך. כן, המון. אז תעצור, אז נמשיך לעוד.